היי לכולן, אני יוב, אני מאמנת כוח בלאסו, והיום אנחנו יכולות לעשות אימון בטן קצר וקורע שאתן יכולות לעשות בסוף אימון כוח שלכן או ביום נפרד מתי שאתן רוצות, אז בואו נתחיל. אז אנחנו מתחילות עם V-Hold ואני יושבת כאן כשהעקבים שלי מונחים על הרצפה, אני לוקחת את הגב ישר אחורה ואני פשוט נשארת כאן. עכשיו אני אמורה להרגיש כאן את הבטן עובדת מאוד מאוד חזק, כי אם אני לא מרגישה אני הולכת קצת אחורה. עכשיו אם קל לי, אני מרימה את רגל ימין ומחזירה, רגל שמאל ומחזירה. אם זה קשה לי אני נשארת פה, אם זה קשה לי מדי אני מרימה טיפה את הגב, אם לא אני פשוט נשארת פה, אני יכולה להמשיך לנתק, לא לשכוח להוציא אוויר, להחזיק את הבטן חזק, לא לשחרר אותה, לא לעגל את הגב, לא להקשיט אותו. תשימו לב שאתם במקום שנוח לכן, אבל אתם באמת ממש מרגישות את הבטן. יש לנו פה עוד 20 שניות. אני ממשיכה לנתק אם אני יכולה, אם לא אני נשארת, אם אני צריכה שנייה הפסקה אני לוקחת. עוד 10 שניות. להוציא אוויר. 5, 4, 3, 2, 1, לשחרר. ומפה אני רוצה להמשיך לראשן טוויסט, אז אני עדיין עם הישיבה הזאת, נשארת קצת אחורה, ידיים לפני הגוף ואני לוקחת שמאלה טוויסט. חוזרת למרכז, ימינה טוויסט, חוזרת למרכז, אני ממשיכה ככה שמאלה וימינה, אני רוצה לשים לב שאני נשענת אחורה בדיוק כמו בתרגיל הקודם, אני לא מקשיטה את הגב, אני לא מגזימה פה עם הקשת שלי ואני לא נופלת או קורסת, אני ממשיכה פה עם הטוויסטים, להוציא אוויר, אני לוקחת אוויר, מוציאה כשאני חוזרת. לוקחת בטוויסט, מוציאה כשאני חוזרת, ואם קל לי, במקרה בטעות, אני יכולה לנתק רגליים, ואני ממשיכה פה עם הטוויסטים שלי. עוד 20 שניות. אם זה קשה, אני מורידה רגליים, אם זה קשה מדי, אני לוקחת פחות הטיה בגב, ואני ממשיכה פה עם הטוויסטים, הבטן שלי עדיין תעבוד, אבל אני יכולה לקחת כמה שדר חומה, לנתק רגליים ולהפוך את התרגיל הזה למאוד מאוד מאוד קשה. 5, 4, 3, 2, 1, לשחרר. מפה אני רוצה לתת גם לרגליים שלי קצת לנוח וגם לאלכסונים שלי טיפה לנוח, ואני רוצה לעבוד קצת יותר על החלק העליון, אז אני נשכבת פה על הגב, אני מגלגלת את עצם הזנב למעלה, מדביקה את הגב התחתון למזרן ושם שתי ידיים מאחורי הראש, ואני עולה קטנים. וחוזרת, אני רק מנתקת שכמות, זה כל מה שאני רוצה לעשות. זה מאוד מאוד קטן, אבל אם אנחנו עושות את זה כמו שצריך, אנחנו ממש ממש נרגיש את זה. זאת אומרת, אני כל הזמן רוצה לחשוב על גב תחתון, צמוד חזק לרצפה, ורק לנתק שכמות. זאת אומרת, אני עולה רק מהבטן, אני לא יכולה לקחת תעופה, אין לי מאיפה. מוציאה אוויר, מנתקת שכמות. וחוזרת, יש לנו 30 שניות, אני רוצה כל הזמן לחשוב שאני עולה למעלה ולא קדימה ואין לי שום צורך לעלות עד הסוף ולקחת פה תנופה כי אני עובדת יותר על המכופפים של הירך מאשר על הבטן וזה מיותר לי. אני עולה קצת וחוזרת, קצת הבטן שלי פה חזקה וחוזרת, עוד 5, 4 3, 2, 1, לשחרר. מפה אני רוצה לעבוד קצת על הליבה שלי, אז אני עוברת לעמידת 6, אצבעות נעוצות ברצפה, וכל מה שאני עושה זה לאסוף בטן חזק, לאסוף, ולנתק ברכיים. עכשיו, אם זה קשה לי ככה, אז אני יכולה להישאר כאן, זה ממש ממש בסדר, זה אחלה תרגיל, אני ממש מרגישה את הבטן שלי כמו שצריך אסופה. אם זה קל, אני לוקחת את יד שמאל, מנתקת אותה, ונוגעת בכתף ימי. עכשיו אני עושה את זה עם מינימום תזוזה בגוף, אני לא רוצה התנדנדויות ואני לא רוצה לעבוד מהר. אני אוספת בטן, נגיעה, חוזרת, נגיעה, חוזרת, ויש מינימום תנועה בגוף. יש, אם זה קשה מדי, אני חוזרת לפה, זה ממש ממש בסדר, ויש לי עוד 5, 4, 3, 2, לשחרר. אחרון שיש לנו להיום, אנחנו נשארות פה ואנחנו עוברות לפלנק. אני רוצה להיות על העמוד שלי ואני עולה פה. אני רוצה לשים לב שהגן שלי לא גבוה מדי ולא נמוך מדי.
יש לי קו ישר בין הכתפיים, לאגן, לרגליים והראש בהמשך לגוף. אני דוחפת את המרפקים לתוך הרצפה ואני צומחת פה, זאת אומרת לא לקרוס פה לרצפה, חזק חזק חזק, בטן אסופה, לנשום עמוק. עכשיו, מי שאמיצה וקלה, יכולה לנתק רגל. להחזיר, לנתק רגל שנייה. אם זה קשה, אני נשארת פה, זה ממש בסדר. יש לנו פה עוד 5 שניות. אם אתם רוצות להמשיך לנתק, תמשיכו. 3, 2, 1. לשחרר. מצוין, מעולות, אפשר שנייה לנוח פה, לשחרר קצת. סיימנו את האלופות, אני גאה בכן, אני שמחה שהייתן איתי היום. לאימונים נוספים ותוכניות נוספות, אתן מוזמנות להצטרף אלינו בלאסו, אנחנו זמינות בחנויות האפליקציות, גם באפל וגם באנדרואיד. יש לנו אימוני כוח, גם לבית, גם לחדר כושר, אימוני פילאטיס, שיעורי יוגה, וכמובן תפריטי תזונה שיעזרו לכם להשלים את כל התהליך ולהגיע למטרות שלכם בקלות. אנחנו מציעות 14 ימי ניסיון ללא עלות וללא התחייבות. אם יש לכן שאלות נוספות, אתן מוזמנות להגיב כאן או לשלוח לנו הודעה באינסטגרם. שיהיה לכן יום מעולה, ונתראה באימון הבא.